תוספת מעניינת לטבלאות שראינו לגבי סנבר וסבר, וזה כרגיל אומרים לי בשם מקובלים, כי כל טבלה שמופיעה בעניינים של גאולה, של תשובה, של משיח, אז כדאי לחפש דמויות של פורים, כפי שהגמרא אומרת, כן? לסנהדרין, עם ישראל עושים שבא, מילול המלך אשר כרמן, המנאי, מה שהמציאות תהיה מציאות דומה, שונאי ישראל, המן, אחרים, יביאו שרות נוראות אל ישראל ויעשו תשובה. זה הגמרא אומרת, המטרה של השרות האלה, זה גמרא בסנהדרין, צדיק זין, אפשר לראות, עם ישראל לא עושים תשובה, מילול המלך אשר כרמן, גזירות זירות קשות להרוג, לאבד אנשים בצער, כמו שקרה לנו עם החמאס הזה ושל כל ההיסטוריה, להביא את ישראל לתשובה. אז היות וזה מה שאמרו, וחיפשתי, אולי אני מסמס למרדכי את אסתר, פורים בטבלה הזאת, שזה יוסיף לה כמובן לתמונה. אז הנה זה מה שאתם רואים פה, מה שאתם רואים פה תוספות למה שראינו כמובן. אז כן, ראינו, תכף נעבור על כל הדברים להזכיר לכם מה ראינו, שתוכלו לעבור ולראות את מה שראינו, את הגימטיה והכל, אבל עכשיו מתרכז בטבלה הזאת שיש תוספות מעניינות. אם כן, הנה, פורים מופיע פה, אתם רואים את פורים מופיע, פורים, יש תורה, נו, בפורים קיבלנו את התורה שעל פה ברצון, פורים תורה. יחד עם זה מופיע פה מרדכי, דילוג די גדול, די קטן באופן יחסי, כלומר, אותיות לא כל כך שגרתיות, אבל כל עשר אותיות. כשמתחת לזה מופיע אסתר, כן? לא. מעניין, כבר אנחנו רואים פה את התופעה הזאת. נמשיך הלאה ונראה מה שמופיע בשקופיות האלה, כלומר, זה מיד נראה, כן? אם כן, מה מופיע עוד פה? אז נראה דברים מעניינים, כלומר התוספות של פורים, של אסתר, מרדכי, גם כורש והמנאי, המן של היום, זה גם שמקשר את זה, כן? המנאי, המן של היום. בכל זאת, המעניין ביותר שיש בו באמת את התקווה של הישועה, שהביא לנו ישועה, תורים בירוק ישועה. גם תוספות מעניינות בעצם של אויבי ישראל, כן, שזה לצערנו עם סנוואר ביחד, אם זה הפתח, אם זה החמאס, מעניין פה פי החמאס בתוך השן איחיה, חמאס. כיוון לקראת זה דיברנו על מחיית המלאק, מלחמה להשם במלאק, התקווה שיושמד בקרוב, איראן, נאסי, אלו שדוחפים את כל המצב הזה כמובן לצערנו, ו... עוד פעם, להזכיר לכם, כן, שראינו את סנבר עם הסם המייללת, כוחות הרע, דאש, ממש, נאסי, הכל הולך ביחד. וכן, התקווה היא כמו שהבינו, באמת את הטבלה בהתחלה, הבינו דברים מדהימים, כן. הליך סנבר, זרי הסתנה ומצע, גידול הנאסי. הראשונה נחשבים את המילי החקירות של מנהיג חמאס ורצועת עזה, מייסדי עזרה הצבאי של ארגון הטרור. כפי שהתברו כבר בשנת 1999, כאשר הוא נעצר על ידי השב"כ, וחאן יונס, אחר כך שוחרר, בגין נזירתם של שותפי פעולה עם ישראל, מרביתם באמצעות חניקה סדיסטית שלהם, ומה הוא אומר? זה הדעש גם. ראינו גימטיה מעניין שחייה סנבר, 364 כמו השטן, בעיר עזה גם 364, והכוח הנגדי, תמסר יעקב יעקב, יעקב יעקב, כוח של תורה, כוח של תפילה, יושב אוהלים, כפי שכתוב בספרים, אוהל תורה ואוהל תפילה ואוהל ישיבה, ואוהל ישיבה בתורה כמובן. טוב, זה מה שהבאנו כבר, שהדובר סל, כן, כבר רואים את
סינוואר את הסוף שלו שם בוטנוח, אבל שיהיה ככה, אבל הוא היה שמים, הוא השם, אחד מהשמים לתכנון הפגיע שהביא לעשר של 1400 חטיפה שמתה בני אדם. צהל דיווח כי הוא נמצא בעקבותיו של מלך חמאס, זה כל מיני סתר. וברוך עלינו לראות, אמרנו, המלק זה הנחה שתמיד נמצא בתוך האדמה. כן, בטבלה היסודית שהראינו ומהתוספות המעניינות שכפי שאמרנו, נראה לי בשם מקובלים שהסיפור של פורים משתלב, מקווה בקרוב, בגאולה שלנו, אולי גם בפורים זה יהיה, בפורים חדש, אבל מה נעשה צריך תשובה? נכון. אין ישראלים לגלים אלא בתשובה. זה שמופיע פה תשובה, בדיוק די גדול מופיע תשובה, תורה, תשובה, שמירת השבת. זה היסוד. אם כן, כפי שאמרנו, טבלאות מעניינות, אקטואליות לשרינו, במצב שלנו, שנתחזק באמונה, שבזכות האמונה יצאו מצרים, בזכות האמונה יצא מהגלות הזו של ישמעאל, ואז נזכה למשיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף. כן, זה השטן, רואים פה, אין את השטן בגולה פעמיים, את הגימטריה של יחיא סנדבר. טוב, טבלה מעניינת, משמעותית, ובתקווה באמת שבקרוב, או בחנוכה, לא בחנוכה, וזאת חנוכה היה הסוף של סולמני, אחד מאויבי צהרי ישראל, אולי גם פה בחנוכה, מי יודע, השם יעזור, לא בפורים. חנוכה ופורים זה יסודות היהדות, האמונה, הגימטריה של פורים חנוכה זה יהדות. משיח בן דוד עם הכולל, אבל כדי שנזכה צריך לשמור יהדות. ולצערים השמאלנים האלה מתנגדים לזה, אבל השם יעזור, יכירו שבלי יהדות אין מדינה.